שלום ירון ושבת שלום לכם. איזה מזג אוויר מסובך וקשה לחיזוי. בואו נתחיל מזה שמזג האוויר כל הזמן לא יציב, ולכן גם הלילה גם מחר יכולים להתפתח עננים מקומיים בכל מקום בארץ ולהוריד גשם, וכשהוא יורד הוא חזק. בנוסף לזה יש את השקע המאוד עמוק הזה שנמצא ממש מול החופים שלנו, הוא מכה במצרים כבר כמה ימים והוא יפגע בהם בעוצמה הקשה ביותר מחר. הוא יגיע אלינו לאזורים הדרומיים יותר אצלנו, ולכן הגשם אצלנו יתמקד מחר בעיקר באזור החוף הדרומי. מישור החוף הדרומי סכנה מפני הצפות, וכל אזור הדרום חשש מפני שיטפונות. עיקר הגשם יהיה בצפון מערב הנגב, אבל כמו שאמרנו קודם לכן, מזג האוויר לא יציב, ולכן גשמים מקומיים יכולים להתפתח גם בכל מקום אחר בארץ. הנה הטמפרטורות ללילה, 15 עד 17 מעלות בערים, 20 לאורך מישור החוף, 17 בצפון הנגב, 21 מעלות באילת. הרוחות מחר משנות את הכיוון שלהם עם הכניסה לשקע. הן תהיינה דרומיות מזרחיות, אחרי זה צפוניות מערביות, שמתחזקו ברגע שהמערכת נמצאת ממש מעליכם. הים התיכון קצת יותר גבוה, 1.80 מטר סנטימטרים. טמפרטורת המים בים התיכון ממשיכה להיות 27 מעלות. הנה כבר מה שצפוי מחר, אמרנו, עיקר הגשם יהיה באזור הנגב, אוקיי? אבל יכול לרדת גם באזורים אחרים. הדגש מחר בעיקר על הדרום. הטמפרטורות ממשיכות לרדת, 22, 23 מעלות בערים, 27 עד 28 מעלות לאורך מישור החוף, בצפון הנגב 26, באילת 31 מעלות, והתשקיף שלנו לימים הקרובים מראה לנו שהסיכוי לגשם נמשך גם בימים הקרובים. אמרנו, מחר הדגש על האזור הדרומי, יכול להיות גם במקומות אחרים, גם בראשון, גם בשני, גם בשלישי, עדיין סיכוי לגשם. רק ברביעי נראה שמזג האוויר קצת מתייצב. עד כאן ושבת שלום.